שנה שברתם לי את העתיד, שרצתם אותו. אני רוצה להגיד לכל חברי הכנסת שנמצאים פה, באתי למראה לכם את החיים שלכם בהצלחה. אדר, מי מספר אחת? מי מספר אחת, אדר? אני רוצה להציג מספר אחת פה, היא לא נמצאת, איפה היא? בטל! אז מספר אחת זה, הנה, תקיעו, יושבת ראש, אני יושב ראש, אבל הראשונה בקנה שלנו בתל חזן, כמו שאומרים בערוץ 13, יד ימינה של אדר מוכתר, בתור שליחת ציבור ומי שרוצה לתקן את הדברים, למרר את החיים, זה מה שאת רוצה? לחברת כנסת חד משמעית, שברו לי את העתיד, שרפו לי את העתיד, הם הולכים לקבל, והמון. אז בתל היא תותחית, חבר'ה, באנו לעשות היסטוריה, באנו לייצר את עצמי בכנסת ישראל, באנו לעשות מהפכה, וכן, זה להרוס לחברת כנסת את החיים כמו שהם עשו לי, חד משמעית, הם הולכים לשמוע כל יום בבוקר, יום יום המחיה יותר, מחיה יותר מהם, תסירו לו, ולבטל את הלהגים ואת האודי. זה הדבר שצריך לעשות, תודה. זהו, סיימתי את התיק שלי. רגע, מה השם? בת אל מה? בת אל חזן. עתיק.